is no end. מה קורה אנשים, כאן ישראלי גיימר, והיום אנחנו נעשה פרק לנדר. מי שלא זוכר, חטיס בית, פול סט איירון, והנה הפורטל. אני אדליק את זה איתכם. זה גם קובלסטון. בוא נעשה. טאם טה טה טה. אני יכול לעשות אולי, אני אעשה גם את הפורטל יותר גדול שיהיה יפה. תלוי אם יהיה לי כוח, כי זה לחצור הרבה אופסידיה. וואו, מלאגי. אוקיי, יאללה. אולי גם אני... לא. זה לא קרה. זה לא קרה. זה לא קרה. אתם רואים? אתם רואים מה זה מקום בנדר? חלק מהדברים לא יעברו מהפה. או, הנה. אין, לא, לא חרב החזקה. לא, זה מה שזה עבר. לא. תסתכלו את כמות האיירון. מי שלא רואה, יש לנו שני פיקסים, אפישנסי אייבי, ברייקינג 3. צ'ס פלייט. פיקסים נכים. היו 13 דיימונד. המיינינג האחרון, מי שצפה בפרק הקודם. בטחה. נכין פיקאקס, אפילו עוד אחד. אין פה עץ. מה אין לי עץ? אני שנייה אלך לחצור. נשים, אני אעשה את זה איתכם, זה טיק טק. אני אחרות איזה עץ אחד ואז... אני אעשה פרק אחד שאני אדבר בדיוק לעץ שאני אדבר ואני אחצוב עצים ואני רוצה לצור שדה. אני אחצוב פה מלא ואז אני אדבר איתכם סוג של קומנטרי נראה לי איך שתרצו. ראיתם? בול לעץ. כל העץ עכשיו נופל. בא לי למצוא ממש את המסה ביום. זה, לפי דעתי, זה ממש טוב אם נמצא. ניקח קצת אוכל. ועד נשים ככה. ככה. נעשה ככה. ודי טוב שיש לי סמייט, אם נגיד אז לא מיותקפו אותי. ואני צריך קשת. לקח את החצים. יש לי עוד חצים, כן. יש לי סטרינג. צריך רק 3. אני לא זוכר איך מכינים את זה, נראה לי זה ככה. אוקיי, אחלה. אני אקח איתי נראה לי איזה סטאק של קובלסון, נבנה נגיד בית שמה, כאילו להגן על הפורטל של יש, חלק מהדברים שרדו. אחלה, זה ממש טוב. יש לי מלא FPS. אני אלמד את הלקח, לא לחצוב ככה. לחצוב ככה. איזה סליסיות. הנה גם הפלינדסטיל. טוב,
אני רוצה לשמור דווקא די את העץ. אני רוצה לשים צ'אט בעולם הרגיל ובעולם נדר. מה אתם שומעים? אני רוצה לשים קוואץ. אני אשים צ'אט שאם יתפוצץ הפורטל, מה שפה אני לא מאמין, ושכחתי לעשות משהו. מצאנו את הקורדינטות, אחלה. אוי, גם ספקים נשארו. טוב, זה טוב, שרד מלא דברים. לחצוף פה. זה קצת נראה לי שגע אתכם. זה? לא, מה זה זה? אני רוצה קצת להגיע שאני אשמע. נצייר את השוב עם את האש, שזה די מציק. אני מקווה שנמצא פורטרס. איך הגיע לי טורצ'ים? טוב, כמה נדרק. עוד קוארץ. נחמד, נחמד ביותר. מצטער שלא העליתי את הפרקים, כאילו הייתי, לא הרגשתי כל כך טוב, אז לא היה לי כל כך כוח לצלם. אבל אני עכשיו אנסת את הרבה סרטונים, לא יודע. תלוי, אתם רואים, סקלו איזה רמות אנחנו. מקווה שנהיה רמה 30 ואז יחשף עוד פיקקס, עד שיט שלנו פורק. עוד דבר. אתם רואים איזה מסוכן זה. בניתי איזה בית, אבל הרבה אנשים אומרים לי שזה די העתקה ממקמק. מי שלא מכיר, זה אחד ממיינקראק. כולו מקמק סיריאל אייל נראה לי, לא כל כך זוכר. אבל לפי דעתי זה לא, אני עוד לפני שהם התחילו את המפה החדשה אני כבר בניתי את הבית, פשוט זה תמיד היה לי בראש ו... אז החלטתי לבנות. אם תרצו אולי אני אראה לכם את הבית, תרשמו בתגובות, אני אראה לכם אולי את הבית. אם תרצו כמובן, אני לא מכריח. סתכלו. אני רוצה את הגלוסון הזה. קודם כל. כך נדר רק לחסום פה. לא ככה אפשר. רק זהו, זה אני אעשה את זה בלי לצלם.
הזמן הזה היינו יכולים לעלות למעלה ולקצר את הדרך, אבל אחר הדרך אני רק אנסה משם לרדת למטה, אז שנוכל ללכת לקחת את הקוואץ. לא יודע אם שם זה אני לא יודע מה איתך, אני מפחד. גסטין זה דבר אחד המסוכנים. אני אתרחק טיפה יותר, אז אני אעשה פורטבל, אני אמצא מסה ביום, כי אני די רוצה מסה, זה אחלה. לא שיש לי כל כך הרבה לעשות עם הכלי, זה אחלה בלוקים. שמעת את זה? לא! פיס! אני רוצה לקחת גלוסטון. גלוסטון לקחתי, כן, לא מספיק. אפשר אחרי זה לקחת עוד. רק איך אני עובר את זה בלי שהייתי בגבי. מלא. אתם ראיתם, אני חייב להשיג את זה. אוי נו, איך יורדים עכשיו? אם אני רוצה לרדת, איך אני יורד? מפחידים אותי פה, אגס לי. צריך ללחץ פה בפנים. אה...
לא נשיג את זה. אוי, חשבתי יש לו צ'יין. קוואץ, נראה כאילו ש... איפה הוא? וואו לא! לא! ביי. טוב, נראה לי אתם ממש שמחים עכשיו בבית. אתם צופים בסרטון ממש פשלה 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 פשלה. כל הקוארט שאספת. לא נורא. לא קרה כלום. תגידו לי אם אתם רוצים, אני יכול... אין לי בעיה, אני אוכל לה... אני... תרצו. תגידו לי ביום. אם אני ארצה, אני אגור בו. בינתיים, אני גר. אני הולך לבדוק מה עם חברת החיטה שלי, שנראה לי פרק הבא אני נבנה אותה. תסתכלו איזה חיטה אני. רגע, לא היינו בנדר, רגע זה זלגדה. תסתכלו כמה קוביסטון. וויש, אם אתם זוכרים כמה קובלסטון יצא לי מזה, תסתכלו איך עשיתי את זה. ענק. אני חצבתי 1, 2, 3, 4, נראה לי, או 3, נראה 3, ככה, באורך של 1, 2, 3, 3. נראה לי נגמור פה את הפרק. טוב. לייק, סאבסקרייב וקומנט. יאללה ביי.